מצטרף אלינו באותו עניין, עוזי דיין לשעבר סגן הרמטכ"ל וראש המל"ל, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב טל, בוקר טוב לפאנל ולכל הצופים. כן, אנחנו מצטרפים לברכות, ובו ברשותך נחזור לפיגוע הרצחני במעבר אלנבי. שלושה נרצחים בפיגוע הזה, עד כמה לדעתך יש גם טביעות אצבע איראניות באירוע הזה, או שמדובר במחבל בודד? יש טביעות אצבע איראניות כמעט בכל מקום. אני לא יודע לומר לגבי הפיגוע הזה בדיוק את הקשר לאותו מחבל. אני רק רוצה לומר שסוג כזה של פיגוע הוא לא מה שקוראים מחבל בודד. אני בכלל לא חושב שיש מחבלים בודדים, אבל זה דורש להסליק נשק בתוך המסעית. זה דורש כמובן את הנשק הזה להשיג, זה דורש את להיות מאומן. בקיצור, בשלב הזה אנחנו סתם באופן כללי לדבר על איראן אין טעם. מה שצריך זה לדרוש מהירדנים דברים ברורים באשר לצורת הבידוק שהם עושים בצד שלהם, בצורת המעקב אחרי החברות שעושות את הסחר, מעקב אחרי אנשים כמו המחבל הזה. זה מה שאנחנו צריכים לדרוש מהירדנים. אפשר בשלב הזה גם לעשות איזה שהם עיצומים מסוימים, כמו למשל לסגור את המעברים עד שמראים שהדברים האלה תוקנו. יש לנו הרבה מנופים על הירדנים ממים ודברים אחרים, אבל מה שצריך כרגע זה בעיקר לדרוש את תיקון הליקויים ולראות שזה מתבצע. השאלה אם אפשר לסמוך על הירדנים, כי אנחנו רואים את התסיסה שם, ראינו גם את חלוקת הממתקים בעקבות הפיגוע הרצחני, את צהלות השמחה, את הזיקוקים, כשהעם הירדני בעיקר מזדהה עם הפלסטינים, וזה נראה שהשלטון לא באמת מצליח להשתלט על האירוע, לפחות לא בצורה הנקודתית הזאת. איך מונעים מפיגועים נוספים להתרחש במעבר הזה, ובכלל בכל אורך הגבול בבקעת ירדן, איך מונעים עוד הברחות אמל"ח לתוך ישראל? קודם כל, אי אפשר לסמוך על אף אחד, ומצד שני, אין טעם לא לדרוש מהם לעשות דברים, כי כל דבר שהם עושים לטובה, שהם עושים כמלחמה בטרור, הוא דבר שהוא עוזר מבחינתנו. לכן זה לא שאלה של כמה לסמוך, זה שאלה של מה אתה דורש ואיך אתה מפקח שזה יתבצע. לאורך הגבול הירדני, שנים רבות זה היה הגבול הארוך ביותר, גם היום הגבול הארוך ביותר והשקט ביותר. הדבר הזה השתנה, וגם המעמד של הממשל בירדן השתנה. זאת אומרת, אם כבר מדברים על איראן ועל פעילויות מסוריה, אז יש בעיה גדולה, ואנחנו לא יודעים כמה זמן השלטון בירדן יחזיק מעמד, וגם זה אינטרס שלנו, שתהיה מלוכה שם ולא מדינה פלסטינית. לפני שנים רבות, אני זוכר בארבע הבוקר הייתה שיחה עם המלך חוסיין על רחמו, והוא אמר, אתם חושבים שאתם מדינה קטנה מוקפת אויבים, לנו יש בעיה יותר גדולה, הוא אמר, אנחנו מדינה קטנה מוקפת חברים. במזרח התיכון עדיף שלא היו חברים. יש חשש גדול, מה יקרה מסוריה, מה יקרה במעבר של דארה, משולש הגבולות. בקיצור, יש הרבה מה לעשות, אנחנו צריכים כבסיס קודם כל לחסום בצורה הטובה ביותר את כל הגבול הירדני, ובמקביל, כפי שאמרתי, לדרוש דרישות גם מהירדנים. זה גם אינטרס שלהם, כי אנחנו, מבחינת ירדן, אנחנו הביטוח הלאומי של הירדנים, של הממשל בירדן. כן, ואתה אומר גם להפעיל לחץ בזירה הדיפלומטית. אם באמת יש קשר איראני כמו שהצגת אותו, לא הגיע הזמן להתעסק בסוף עם ראש התמנון ששולח זרועות עכשיו גם לזירת ירדן? תמיד הגיע הזמן, אבל יש פה מספר משימות. צריך לזכור שהאיום היותר לדעתי דחוף אפילו מהגרעיני, שהוא הרבה יותר איום גדול, הרבה יותר משמעותי, זה שאיראן מפעילה את הזרועות שלה. היא לא מתלכלכת בזה, אבל היא מפעילה את הזרועות שלה בלבנון ובסוריה ובעיראק והחותים וכולי. כלומר, כרגע המדיניות האיראנית היא לא ללכת מיד או לא לאיים מיד בנשק גרעיני,
אלא קודם כל לתקוף אותנו כפי שהצליח לחמאס בשבעה באוקטובר לעשות את זה בכל החזיתות. ולכן אנחנו, יש לנו קודם כל שלוש חזיתות שצריך כל הזמן להילחם בהם. גם בדרום, גם במזרח, גם בצפון. אז מבחינת ריבוי הזירות... סליחה? אז זהו, זאת בדיוק השאלה הבאה שלי. מבחינת ריבוי הזירות, מה לדעתך הזירה הכי משמעותית כעת, שעליה צריך לשים את כובד המשקל העיקרי של צה"ל? האם הזירה הצפונית, הדרומית, אולי דווקא זירת קו התפר או בקעת הירדן? יש לזה ויכוח, יש בזה ויכוח והוא לגיטימי. את הזירה המזרחית, זאת אומרת יהודה שומרון ובפרט בקעת הירדן, צריך כל הזמן, זה לא עניין של סדר עדיפויות, אתה שם את היד על המכסה של הדוד הרותח, רגע אתה מסיר את היד, אז דברים מתפרצים. בין הדרומית והצפונית, אני נותן עדיפות לדרומית בגלל דבר מאוד מאוד פשוט, בגלל החטופים. כן, כן. עוזי דיין, תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה. תודה לכם.